אנחנו נמצאים ברמלה, סמוך לשוק, במסגד הגדול. רואים שזה מסגד, לא? יש כאן כתובות בערבית. אבל המסגד הזה, יש בו סוד. נחלוץ נעליים, ניכנס פנימה וננסה לפענח מהו סודו של המבנה. אנחנו בתוך המסגד. וואו, איזו הפתעה. המבנה הזה נראה כמו כנסייה, לא כמו מסגד. אולם גדול באמצע ושני אולמות בצד, מה שאנחנו מכנים במילה בזיליקה. יש בעולם פה ושם מסגדים בזיליקליים, למשל מסגד אל-אקצא בירושלים, אבל זו תופעה נדירה. אבל לא רק התוכנית של המבנה מוזרה. בהביטנו על העמודים ועל הכותרות באמצע העמודים, אין כותרות כאלה בדרך כלל במבנה שהוא מוסלמי מקורי. יש כאן משהו אחר לגמרי. רמלה, שנוסדה בראשית המאה השמינית, באזור שהיום הוא אזור המגדל המכונה הלבן, כקילומטר מהמקום בו אנו נמצאים כרגע, חרבה ברעידת אדמה גדולה ב-1068. 4 שנים מאוחר יותר היא נבנתה מחדש באתרה הנוכחי של העיר העתיקה, וב-1099 היא הייתה העיר הראשונה שכבשו הצלבנים בארץ ישראל. הצלבנים זיהו אותה עם עירו של יוסף הרמתי, יוסף מארימתאה, הלוי הרמתיים צופים, ולכן במהלך המאה ה-12 הקימו במקום קתדרלה מפוארת שבה אנו נמצאים כעת. המבנה שימש ככל הנראה בישוף שישב בעיר, ולכן הוא מכונה קתדרלה, כלומר מקום מושבו של בישוף. המבנה אופייני לאדריכלות של אמצע המאה ה-12 בממלכת ירושלים הצלבנית. יש לו כותרות טיפוסיות, עמודי מרפק, ושלושה אבסיסים הפונים מזרחה, כמו שיש כמעט בכל כנסייה בעולם. המקום הפך להיות מסגד ככל הנראה במהלך המאה ה-13. סביר לומר שאחרי 1266, שנה בה נכבשה רמלה בידי הממלוקים. את השנה המדויקת איננו יודעים, ואולי הכתובת הנמצאת בחוץ תרמוז לנו מהי אותה שנה.